אני נמצא במעון בסן סימון, ילד קטן, ילד בגיל 3, 4, 5, 6, 7, בודד, גלמוד, אמא מגיעה לביקור פעם בשבוע במסירות שאין לה קץ, אבל כל מה שנשאר לה להיות איתי זה שעה וחצי. היא צריכה לחזור הביתה לילדים הנוספים, גם כך היא בדרכים 21 שעות, מ-5 בבוקר עד 2 בלילה. וזה מה שמותיר לה הזמן בגלל המרחק והתחבורה הקשה באותם ימים. בחדר עם 10 ילדים, המיטה שלי היא המיטה האחרונה בטור השמאלי ליד החלון. לילדים האחרים בחדר יש סבים, סבתות, אמהות ואבות, דודים ודודות, אחים ואחיות, לי אין כלום. סבים, סבתות, דודים, דודות, בני דודים, רובם המוחלט הושמד באושוויץ. יש לאמא אח אחד שבאותם ימים הוא עדיין רווק וגר איתנו בבית בתפרח, מרוחקת מאוד מעבר להרי החושך. יש לאמא אח נוסף שאז עוד לא ידענו על קיומו, רק שנים רבות מאוחר יותר נתגלה לאמא שהוא ניצל, והוא ניצל מהשואה, והוא חי בבולטימור שבארצות הברית. ולאבא יש שתי אחיות שגרות בניכר בשוודיה, בארצות הברית. בשנות ילדותי וגם בשנות בחרותי לא הכרתי אותם, ולא היה לי אף אחד בעולם חוץ מאבא ואמא והאחים שלי. השהות במעון בסן סימון הייתה קשה מנסו. הייתה קשה משום שאני משותק ורתוק למיטה, משום שאני אילם ואינני מדבר, משום שבחדר יש 9 ילדים אחרים שלהם יש קרובי משפחה, ולהם יש אורחים ויש מבקרים, ויש אחים ואחיות שמגיעים לבקר. וזה היה מאוד קשה. בשבתות היה יותר קשה. בחגים היה עוד יותר קשה. באותם ימים לא היו שעות ביקור בסן סימון. כל מי שרצה יכול היה לבוא לבקר. עד 9 בערב, 9 בערב היו אנשי הביטחון מוציאים את האורחים כדי לאפשר לילדים ולאנשי הצוות לנוח. ומדי יום ביומו, ובעיקר מדי שבת בשבתו, אני שוכב לי במיטה הקטנה, האחרונה בטור השמאלי, ואני מביט מסביב ורואה לי את כל המיטות המולה, שמחה וססון. ממתקים, משחקים, כיבודים, מתנות, אחים קטנים ואחיות שבאים להראות לאחים הבוגרים מהם מה הם כבר יודעים לעשות. א' ב' ציורים, משחקים, ואני נזכר באחי הצעיר בן השנה, שאני כל כך מתגעגע אליו. אני נזכר באחים האחרים, אני נזכר באבא ואמא, ואני מאוד מקנה, ואני מאוד מתגעגע, וזה היה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. אבל אם זה לא היה מספיק קשה, צופות וצופי הידברות יקרים, לעתים היו חלק מאנשים שהיו פותחים את חרצובות לשונם, והיו מדברים שרה בהוריי, והוציאו מהפה שלהם מילים כל כך כואבות וכל כך קשות, וכל כך חסרות רגישות, כמעט מדי שבת בשבתו, בזיכרון הסובייקטיבי שלי כמובן. אני שומע פתאום איך אחד אומר לשני, תגיד, הילד הקטן הזה שם בסוף, הוא יתום? אין לו אבא, אין לו אמא? אין לו אחים, אין לו אחיות, אין לו קרובי משפחה בכלל? אף פעם אף אחד לא בא לבקר אותו? הוא תמיד נמצא פה לבד כל הזמן? הוא יתום הילד הזה? לגמרי? הוא לא יתום? אז מן הסתם הוא מאומץ. כי לא ייתכן שהורים אמיתיים כך מזניחים את הילד שלהם. הוא לא מאומץ? לא, בטח עוד לא גילו לו. הוא יגדל, יספרו לו את האמת. מאות פעמים שמעתי את המשפט הזה. אתם יודעים מה זה עשה לי? אתם יודעים כמה שנים לקח עד שהוצאתי את זה מהראש, שאני לא ילד מאומץ, שאלו באמת ההורים האמיתיים שלי? ולא היה להם מושג לאנשים האלה עד כמה ההורים שלי היו מסורים, ועד כמה הם היו אכפתיים, ואיזה מאמצים שאבא ואמא עשו כדי שאמא תוכל להגיע מדי שבוע לשעה וחצי להיות איתי, אבל רק שעה וחצי, כי כשאמא נסעה, מה נותר לי לעשות? לשכב על הגב, לבעוט בתקרה, בתנוחה הרגילה והקבועה שלי, ולבכות, אמא, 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 6 ימים ו-22 שעות, עד שאמא שוב הגיעה.
ובאחת השבתות קשל כוח הסבל, ואינני זוכר מה קרה באותו יום. מה היה הטריגר? מה הייתה הסיבה שדווקא באותה שבת? ופרצתי בבכי, ומאוד התביישתי שאני בוכה. והצלחתי להתכסות בשמיכה ולבכות, ובכיתי ובכיתי ובכיתי, עד שנרדמתי, וכשהתעוררתי נשארתי שם מתחת לשמיכה, עד שאחרון המבקרים עזב את החדר. ומאותה שבת הפכתי את זה להרגל קבוע שלי. בכל שבת ובכל חג, כשאספו את המגשים של ארוחת הבוקר, הייתי מוריד שני פרוסות לחם, מסתתר מתחת השמיכה, ונשאר שם עד 21:00, עד שאחרון המבקרים עזב את החדר. שבתות השמיכה, כך קראתי לשבתות האלו שנים רבות. והיו הרבה שבתות כאלה. אני לא יודע בדיוק כמה, אז עוד לא ניהלתי יומן, לא ידעתי כמה זה חשוב. אבל לימים עשינו חשבון עם ההורים, כמה שבתות וחגים, הייתי שם מתחת השמיכות. אז הגענו שבין 100 ל-130 שבתות וחגים, שהייתי שם מתחת השמיכות. אבל אני רוצה לומר לכם, ציבור יקר, אין לכם מושג איזו תועלת עצומה שצמחה לי מאותן השבתות. הגיעו ימים שרציתי לקפוץ מאורי משמחה, להגיד תודה לבורא עולם על אותם השבתות. אין לכם מושג. שם, מתחת השמיכות, חושלה האישיות שלי. שם היא צמחה. מתוך מאות שעות של בכי, אבל גם מאות שעות של מחשבה והתבוננות. שם היא יוצקה, כמו פלדה יוצקה. אני רוצה לספר לכם על אחד הימים המכוננים של החיים שלי. אחד הימים שבנו את האישיות שלי. והאמת היא שזה פלא גדול. זה פלא איך ילד בגיל כל כך צעיר יכול להגיע לתובנות כאלה. הרבה פעמים שאלתי את ההורים שלי איך זה ייתכן. שאלתי אנשי מקצוע, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, איך זה יכול להיות? ההורים הסבירו לי שהייתי יותר בוגר רגשית מאשר בני גילי. הייתי מאוד מפותח רגשית. אולי בשל העובדה שלא דיברתי בכלל והרביתי לחשוב, ואני טיפוס כזה חופר, טיפוס כזה שאתם לא אוהבים, כל דבר חופר לעומק, רוצה להבין. אולי. אבל זה יום שאי אפשר לשכוח אותו. ראש השנה, אחרי שאני חוזר מהביקור הראשון והיחיד בבית שנתנו לי בסן סימון. ילד בן 7 וכמה חודשים. ראש השנה המעון מתמלא באורחים הרבה יותר מאשר ביום רגיל. מגיעים כולם. הורים, סבים, סבתות, דודים, דודות, אחים, אחיות, שכנים, מכרים, ידידים. כולם רוצים לאחל לילדים שנה טובה, להביא להם מתנה לכבוד השנה החדשה, לחייך אליהם, להביא להם ממתק. ואני שוכב לי על המיטה האחרונה, מביט מסביב ורואה ליד כל אחד מהמיטות המולה שמחה וססון. צחוקים, מתנות, אורחים, מבקרים, ממתקים, ורק לידי אין אף אחד. לא מזמן הייתי בבית, פגשתי את האחים. את אמא הייתי רואה כל שבוע, את אבא לעתים, כשאמא לא יכלה לבוא, אבא היה מחליף אותה, או כשהוא מאוד התגעגע, שניהם יחד לא היו יכולים לבוא, מכיוון שבאותם ימים לא היו מעונות יום, ולא היו בייביסיטריות. אחי הגדול היה בן 6 כשאני חליתי, הוא היה משכבת הגיל הבוגרת ביותר במושב. לא היו בנות ששמשנה כבייביסיטריות על האחים, היו בבית באותו שלב כבר 5 ילדים מלבדי. היה צריך מישהו להישאר בבית להשגיח על הילדים. אז את האחים מעולם לא ראיתי, 4.5 שנים, 4 שנים וארבעה חודשים. והנה הייתי בבית, חוויה אדירה, מרגש מאוד, ואני שוב במעון, ועכשיו אני בראש השנה, רואה את האורחים, רואה את הילדים שבאים לבקר, רואה את המתנות, רואה את הממתקים, והרגשות מציפים אותי, והקנאה אוכלת אותי בכל פה, נוגסת בי חתיכות גדולות. הגעגועים הביתה, ואני מתכסה בשמיכה, ואני ממרר בבכי מריר, שרק ילד שרע לו, ילד מקטר יכול לבכות. שעות אני בוכה, שעות. אני זוכר, אני כבר לא הייתי מסוגל לבכות, אני כבר בקושי נושם, ואני בוכה ובוכה ובוכה. ואז פתאום, כמו בקת ברק, חולפת בראשי מחשבה קטנה, בוסרית, לא מגובשת, קטנה,
אבל שם, שם זה התחיל, גבירותיי ורבותיי. אהרון, ואם תבכה, מה זה יעזור? זהו. כאילו אהרון, אם תבכה, אז תלמד ללכת, תוכל ללכת, תהיה מסוגל ללכת. אם תבכה, תהיה מסוגל לדבר. אם תבכה, אז יוולדו לך סבא וסבתא מחדש. סבים והסבתות שלי הושמדו באושוויץ, יחד עם הדודים והדודות והבני דודים וכולם. מה זה יעזור אם תבכה? אני רוצה לומר לכם, שנים רבות חלפו מאז. היום יש לי עשרות רבות של הוכחות מצוקות, הוכחות מוצקות, שמסכנות זו בחירה משמיים, זו בחירה. זה לא גזרה משמיים, זה בחירה. אדם שמצליח להתמקד במחשבה מה הוא כן יכול לעשות, במקום להתמרמר ולפקוט על מר גורלו, תמיד ימצא בתוכו הוא משהו שהוא יכול לעשות באופן מועיל כדי להיטיב את מצבו. התובנה שיצא לי מאותו ראש השנה ומהימים הבאים שבאו אחריהם, אהרון, תתמקד במחשבה מה אתה יכול לעשות כעת באופן מועיל. אתה, לא אבא, לא אמא, לא הרופא, לא אף אחד, אתה, כעת, לא בעוד שבועיים, לא בעוד חודשיים, עכשיו, ברגע הזה, ברגע הזה, כשכל כך מר לך וקשה לך, מה אתה כן יכול לעשות באופן מועיל? לפקוד זה מועיל? לא. להרגיש רגש מסכנות כזה זה מועיל? לא. אז מה אתה כן יכול לעשות? אז בסדר, אז אתה משותק. בחלק גדול של הגוף עדיין היה משותק לגמרי. בסדר. אתה לא יכול לדבר. ההורים שלך גרים רחוק, אתה מתגעגע, אתה מקנה. אוקיי, מה כן אתה יכול לעשות? שנים חלפו. הרבה מאורעות עברו עליי. לא מעט אתגרים מטבע הדברים. אבל התובנה הזו, נסגרה אצלי באופן סופי ומוחלט את ה, את ה, את ה, את המכה בפטיש, את ה, את הקיבוע של התובנה הזו במוח אצלי. אני עסקתי בגיל 23. בגיל 23 רכשתי את הרכב הראשון שלי. זה היה רכב סוסיטה, קרמל דוקס משופצת. הצבא אז מחר מכוניות משופצות. כמדומני שזה היה בדרך בן צבי 127 ביפו. קרמל דוקס סטיישן כחולה. המקום הראשון שנסעתי אליו, כשקיבלתי את הרכב ליד, היה אשדוד, וכשעברתי על הכביש של יד הים, ועברתי ליד הנמל באשדוד, לפתע צד העיני שלט, שלט בריסטול, שמנדהו כתב עם לורד שחור. כנראה ימי או יורד ים או משהו. וכבר אמרתי לכם שאני טיפוס כזה חופר שאוהב להבין דברים לעומק. כשחלפתי ליד השלט, הנמל הזה היה יותר קטן, השאר הנמל היה יותר קטן, שלט. חלפתי לידו ופתאום הפנמתי, בלמתי את הרכב, נסעתי לאחור, התבוננתי בשלט. וואי, אם האיש הזה היה יודע מה הוא עשה לי. בשלט היה כתוב כך, אין לנו שליטה על גלי הים, אבל את המפרשים אנחנו מכוונים. אין לנו שליטה על גלי הים, אבל את המפרשים אנחנו מכוונים. רוצה לומר שאם אתה בלב ים ולפתע מתרוממים גלים גבוהים ואדירים ומאיימים להטביע אותך, אם אתה תחווה, על זה אין לך שליטה, זה משמיים, אין לך על זה שליטה. אם אתה תדע לכוון נכון את המפרשים, אתה תשתמש בהם כדי להגיע מהר יותר למחוז חפצך. ואם חלילה תכוון לא נכון את המפרשים, זה עלול להוריד אותך לתהום. לאף אחד מאיתנו אין שליטה מי יהיו ההורים שלו, סוג אדם שיזרום בתוכו, ועוד כמה דברים בחיים. על זה אין לנו שליטה.
אבל איך להתמודד עם הדברים הללו, איך להתייחס אליהם, זה בידיים שלנו. את המפרשים אנחנו מכוונים. זו תובנה ששם, בראש השנה התחילה, וזה חסד גדול מצד בורא עולם, שאני הבנתי את זה בגיל כל כך צעיר, זה הפך להיות חלק ממני, חלק מהאישיות שלי, בכל פעם שאני מתמודד, בדברים קטנים כגדולים, בחיי היום יום, וגם כשפתאום הר, חלילה, נוחת לך לראש בהפתעה. המנגנון אצלי אוטומטי, אז מה אני עושה כעת באופן מועיל? לא בוכה על מה שאיבדתי, לא מקנה במישהו אחר על מה שיש לו ולי אין, לא בוכה על מה שלי אין ולא היה לי מעולם, אלא מתמקד במחשבה אחת, מה אני יכול לעשות כעת באופן מועיל עם מה שיש לי. והדבר הזה עזר לי לעבור עד היום, הקדוש ברוך הוא יעזור גם הלאה, את הפרוסדור הזה של החיים כאן בעולם הזה, שלעיתים הם נראים מאוד מאוד קשים. אבל עם הידיעה הזו והמחשבה הזו וההתמקדות התמידית והקבועה, מה אני יכול לעשות כעת באופן מועיל, ולא שוקע, ולא בוכה, ולא מתמסכן. מתמקד ביד בעשייה החיובית. כשאתה עסוק, ואתה עסוק בעשייה חיובית, אז הדברים נראים אחרת, הרבה יותר קל להתמודד. אני רוצה בעניין הזה לספר לכם סיפור קטן, ותראו עד כמה כשאדם מרגיל את עצמו, תמיד תמיד להתמקד במחשבה, מה אני יכול לעשות כעת באופן מועיל, עד כמה זה מציל אותו, עד כמה זה עוזר לו בחיי היומיום, ומונע ממנו כל מיני מצבים שלעיתים עלולים להיגמר מאוד לא טוב. תשמעו סיפור. לפני זמן מה קיבלתי הזמנה לחתונה, הזמנה שמאוד ריקשה אותי. ועל שם מה ולמה היא כל כך ריקשה אותי? משום שההורים האלה, שמחתנים את הבת הראשונה שלהם, בזמנו הייתה להם בעיה בשלום בית, הייתה להם בעיה בזוגיות, והם כשנתיים וחצי אחרי החתונה נפרדו. הם חיו בפירוד כמה שבועות, הייתה להם אז בת קטנה, לאה. אז פנתה אליי האימא של האישה, וביקשה ממני לשוחח עם חתנה, אולי אפשר להשיב את השלום לבית הזה. הסכמתי, נפגשתי איתו כמה וכמה פעמים, הדברים לא היו מסובכים, הסתכלות מעט נכונה יותר על זוגיות, על שלום בית, על מוסד הנישואים, ובאמת לאחר כמה לילות שישבנו, הדברים נראו שהם הולכים להיות בסדר, הוא הסכים לחזור הביתה. אבל באותה תקופה היה צריך גם להשקיט כל מיני רעשי רקע בסביבה. מאחר והם כבר נפרדו, הם חיו בפירוד, היו כבר אנשים נוספים שידעו, היו מעורבים, מפה גיסה, משם שכנה, מפה יועצת. היה צריך לדבר עם כולם, להשקיט ולאפשר לזוג הזה באמת לחזור ולחיות יחדיו בהרמוניה ובשלום. אז כשנפגשתי איתם, חלק אחד מהמשפחה היה סבור שאין מנוס והזוג הזה צריך להתגרש. השקעתי מאמצים רבים כדי לשכנע אותם, ואמרתי להם, תראו, אתם רוצים להתגרש. בסדר, להתגרשו. אבל מה יהיה עם לאלה? לאלה תשלם על זה מחיר יקר מאוד כל ימי חייה. אתם יודעים, אתם תמצאו, צד השני ימצא, הכל יסתדר לכם בחיים, זה בסדר. אבל לאלה תסבול מזה כל החיים. לא שווה המאמץ הנוסף, אולי תיתנו צ'אנס בכל אופן. בשביל לאלה. יש לכם בכל אופן ילדה משותפת. ועכשיו, ריגש אותי. סוף סוף, לאלה מתחתנת. הם חזרו, הם חיו יחד. באמת, הלוואי עליי ועל כל צאצאי זוגיות נפלאה כמו שיש להם. יש להם ברוך השם עוד ילדים ועוד ילדות, והכל נפלא. קיבלתי את ההזמנה, ניגשתי מיד למחשב לרשום את זה, אופ, ואני רואה שאני לא יכול להגיע, אני באותו ערב אמור למסור הרצאה בערד, החתונה אמורה להיות בירושלים, באולמי גוטניק. אני אמור לסיים את ההרצאה ב-11:30. זה לא שייך שאני יכול להגיע לחתונה באותו ערב. החתונה הייתה ביום רביעי בערב. מאחר וכבר ישבתי יד המחשב, והשם לאה הוא קצר, רק 3 אותיות, ישבתי מיד וחיברתי להם איזשהו חמשיר, שהוא
מכתב ברכה לכבוד החתונה של לאה, וכתבתי את זה בראשי תיבות, לאה ושם חתנה, גם זה היה שם לא ארוך במיוחד. מצאתי בבית נייר צבעוני מהתקופה שהבנות עוד היו בבית עם מעטפה כזו מאוירת ויפה, וצירפתי צ'ק, גם זה לא טריוויאלי לכל אחד, ועליתי באותו ערב לבית של ההורים, לאחל להם את כל הטוב שבעולם, לאחל להם שיהיה, שהזוגיות תעלה יפה, שיזכו לרוות הרבה נחת, ולהתנצל שאני לא אוכל להגיע לחתונה. האבא הפציר בי, רב אהרון אולי בכל אופן תבוא. נקרא לאבא לצורך השיחה שלנו חיים, רב חיים. רב חיים אומר לי, רב אהרון אולי בכל אופן תבוא. אנחנו מאוד נשמח אם תשתתף בחתונה. ולא רב חיים, תראה, אני אמור לסיים ב-11:30, נסיעה מערד לירושלים, זה שעה וחצי, שעה ושלושת רבעי. זה מאוחר, אתם כבר בטח לא תהיו באולם בכלל. הוא אומר לי, לא, אנחנו נהיה, אצלנו יהיה מיץ ותנצרוך, זה איזשהו מנהג חסידי שנשארים זקני המשפחה לאיזשהו ריקוד מאוד מיוחד, שמקובל על פי הזוהר, מייחסים לו הרבה מאוד דברים, וזה עורך די הרבה זמן. אנחנו עוד יהיה שם באמצע המיץ ותנצ, אתה יכול להגיע. אמרת לו, רב חיים, תראה, אולי אתם תהיו שם, אבל אני כבר יהיה מאוד עייף. זו אמורה להיות ההרצאה השלישית שלי באותו יום. תגיד לי, רב חיים, שבת שבע ברכות, השבת שנוהגים לעשות אחרי החתונה, לא תתקיים כאן ברחובות? זה נהוג שעושים את זה אצל הורי הקלה בדרך כלל, אצל האשכנזים כך מקובל. הוא אומר לי, כן, זה יהיה כאן ברחובות. אומר לנו, אז רב חיים, אז בעזרת השם, בליל שבת אני ארקוד איתך כאן, בשבע ברכות. ביום רביעי אני אשמח איתכם מרחוק. אומר לי, רב חיים, לא, רב אהרון, אולי בכל אופן תבוא. אנחנו מאוד נשמח אם תגיע. אמרתי לו, טוב, נראה. ולא נסעתי. באותה שבת הגיע אלינו לביקור הנכד החביב שלנו, מאיר. הנכד הבכור. אנחנו מאוד אוהבים את הילדים כשהם מגיעים יחדיו, משפחות, משפחות, אבל גם אוהבים אותם לפעמים בבודדת. ככה יש זמן להתייחס. לשוחח עם כל אחד בפרטיות, להתחבר לרגש שלו. הרבה יותר אינטימי. מאיר היה תורו, הגיע לשבת. בליל שבת אני מתפלל בבית כנסת מאוד גדול. בתום התפילה אני מיד מחפש את רב חיים כדי לאחל לו מזל טוב. היה לי מאוד חשוב לאחל לו את זה מיד. לרב חיים יש נטייה להיעלב בקלות. ואני לא רוצה שרב חיים ייעלב על חשבון הגב שלי. אני מחפש אותו ואני מגלה, אני ככה מציץ בית כנסת גדול, הרבה מאוד מתפללים, בלי עין הרע, כ-300 מתפללים. אני מסתכל ככה, איפה רב חיים נמצא, ופתאום אני מגלה שהוא כבר באזור הדלת בכיוון היציאה. הוא ממהר הביתה, שבת שבע ברכות, הוא מארח הרבה אנשים. אני אומר, הנכד שלי, מאיר, בוא, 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 מה, אני חייב לתפוס שם איזה יהודי אחד. אני דולק אחריו, חוצה ככה את כל רוחב בית הכנסת. רב חיים בינתיים מספיק לרדת למטה מדרגות חיצוניות שמוליכות מקדמת בית הכנסת למדרכה ולכביש סוען מאוד יד בית הכנסת שלנו. פתחו שם איזשהו כביש עוקף, ומאז יש שם תנועה רבה. אני מדביק את רב חיים אחרי שהוא הספיק לחצות צד אחד של הכביש, שני הנתיבים, והוא עומד על אי תנועה גדול, ממתין שהכביש יתפנה. רב חיים עומד שם בחברת שני אחים, גיס, ועוד כמה אנשים מתושבי השכונה. אני מגיע אליו מרחוק, מאחור, בכל רם אני מברך אותו, רב חיים, מזל טוב, שיהיה בניין עדי עד, תזכו לראות דורות ישרים מבורכים, אני ממש מצטער, רב חיים, סיימתי מאוד מאוחר, הייתי מאוד תשוש ועייף. בעזרת השם, בשמחות הבאות, אני אשתדל להשתתף. ואז באותו רגע, רב חיים עושה מין תנועה כזו, חצי סיבובית לעברי, ואומר לי, מעניין מה יהיה התירוץ שלך בשמחות הבאות. הופה, הכרזת מלחמה. ככה? ברבים, יש שם איזה 10 אנשים, הנכד הגדול שלי שם, ואני ככה מהר עושים בעצמי בדיקה, אני באמת בסדר. רב חיים הזה, לא למדתי בבית ספר, לא שירתנו יחד בפלמ"ח, הוא לא בן כיתתי, הבן שלי הגדול מבוגר ממנו, כל מה שהיה לי איתו זה שלפני 18 שנים או כמה, השקעתי בו איזה 100 שעות. הוא לא שילם, לא ציפיתי לתמורה, הכל בסדר. התנצלתי מראש, הכנתי מכתב בחרוזים, על נייר צבעוני, צירפתי צ'ק, עליתי לב הביתה, הסברתי את עצמי, וואו, דבר כזה, באמת בלתי צפוי. אבל היה לי סייעתא דשמיא.
ההרגל הזה לחשוב תמיד מה אני עושה כעת באופן מועיל. יכולתי להתאפק לעשר שניות ולא לראות תשובה שהייתה עלולה אולי אחר כך, שהייתי אולי אחר כך מצטער עליה. עצרתי לשנייה, עשיתי עוד צעד אחד לקראתו, למזלי רב חיים יהודי נמוך, הידיים שלי משותקות, הכתפיים שלי משותקות, ואת הידיים, יש לי הגבלה, אני לא מסוגל להרים אותה מעבר לגובה האף או המשקפיים. רב חיים אדם נמוך, הצלחתי להגיע עד הכתף שלו. חצי צעד לעברו, הנחתי יד על הכתף ואמרתי לו, רב חיים, וואו, אני לא ידעתי כמה אתה אוהב אותי. אבל עכשיו שאני יודע, אצל הילדים הבאים אני אעשה מאמצים הרבה יותר גדולים. שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, גוד שבס, ואני פונה והולך. הנכד שלי שאיתי לא יכול לעשות את זה. אחרי שני צעדים אומר לי, סבא, שמעת מה הוא אמר לך? כן. סבא, מה הוא אמר לך? הוא לא האמין לי ששמעתי. סבא, מה הוא אמר לך? הוא אמר לי שהוא מאוד אוהב אותי. סבא, לא זה מה שהוא אמר לך. מאיר, אבל זה מה שאני שמעתי. סבא, אתה יכול להסביר לי איך שמעת את זה? כן, יש לי פילטר באוזניים, ודרך הפילטר זה מה ששמעתי. סבא, איפה קונים את הפילטר הזה? אמרתי לו, מאיר, פילטר כזה לא קונים. פילטר כזה כל אחד צריך לייצר לעצמו לבד. סבא, יצאת פרייר. התבוננתי בו. אמרתי לו, מאיר, אני מסכים איתך. מישהו שם יצא פרייר. אתה באמת חושב שזה אני? תחשוב. ואז הוא חשב שנייה ואומר לי, סבא, אתה צודק. הוא יצא פרייר. אמרתי לו, מאיר, תקשיב. מה שרב חיים אמר, מה שבאמת הוא התכוון לומר זה שהוא מאוד התאכזב. הוא קיווה שאני אגיע. אינני יודע למה. אולי כי אני מפורסם, אולי הוא רוצה להצטלם איתי, להציג אותי בפני המחותנים, אינני יודע למה. אני שמעתי בקולו שהוא התאכזב שלא הגעתי. עכשיו אתה יודע, מאיר, בורא עולם חנן אותי במענה לשון חריף. אם רציתי, הייתי יכול להשיב לו, אולי מה שהיה באמת מגיע לו, להעמיד אותו על מקומו. אבל מה הייתי מרוויח מזה? אני מכיר אותו, אני מכיר את כל משפחתו, אנחנו באותה קהילה, אני מתפלל אותו באותו בית כנסת, הרי אם הייתי אומר לו מילה חריפה, הוא לא היה סולח לי. גם בערב יום כיפור, הוא לא היה בא לבקש ממני סליחה. כי הוא היה אומר לעצמו, מה כבר עשיתי לו? רק אמרתי לו שהצטערתי שהוא לא הגיע לחתונה. אדם את עצמו מבין טוב מאוד. אדם כלפי עצמו מאוד סלחן, מאוד וטרן. אבל הוא, איך הוא העליב אותי, כך הוא היה אומר עליי. בשבת, שבע ברכות של הבת הגדולה שלי, לפני כל המשפחה שלי, ככה הוא, ברחוב, הוא העליב אותי. הוא לא היה בא לבקש ממני סליחה. אני בטח לא הייתי הולך אליו. למה הוא התחיל? מי התחיל? הוא התחיל, נכון? הוא התחיל, אז אני לא הולך אליו. הוא גם צעיר ממני בעת 25 שנה. כך דרכם של מחלוקות. מתחיל, אתה מתחיל מחלוקת, אתה לעולם לא יודע איך זה ייגמר. סיפור כזה יכול להימשך 4 דורות. בעתיד בכלל לא ידעו איך זה התחיל. זה דרכם של מחלוקות. עכשיו שהיה לי סטיית הדשמיה, וגמרתי את זה עם בדיחה, עכשיו הוא ירשה לעצמו לבוא לבקש סליחה. כי לא העלפתי אותו. מאיר, אתה תראה, זה ייקח שבוע שבועיים, הוא יבוא להתנצל. עכשיו הוא ירגיש בנוח לבוא להתנצל. ואנחנו נגמור את כל הסיפור הזה ונגמר העניין. אתם חושבים זה לקח שבוע שבועיים? למחרת בבוקר, בבית הכנסת הוא ניגש אליי, מיד, לפני התפילה. לברון, אני מצטער. אני כל הלילה לא ישנתי, בגלל זה דיברתי איתך אתמול לא יפה. אני ממש מבקש סליחה. אמרתי לו, תגיד לי, אם לא ישנת כל הלילה, אז מה עשית? הוא אומר, התהפכתי על הקרית. אז אמרתי לו, אז למה לא באת אתמול בלילה? היינו אוכלים חתיכה ותיח, גומרים עניין וזהו. וגמרנו את זה עם חיוך ולחיצת ידיים. מאיפה זה בא? מההרגל הזה, תמיד תמיד לחשוב מה אני עושה כעת באופן מועיל. מה אני יכול כעת, ברגע הזה, בהתמודדות הזו, בשנייה הזו, לעשות באופן מועיל. זכרו, אין לנו שליטה על גלי הים. לא הזמנתי את ההתמודדות הזאת והאתגר הזה. אבל את המפרשים אנחנו מכוונים. אם נזכור את המפרשים אנחנו מכוונים, יהיה לנו יותר קל להתמודד.